פרקי אבות, ספר ההדרכה העתיק לעיצוב האישיות ולחשיבה חיובית בריאה. בדרך אל האושר, השמחה והגשמת הייעוד העצמי בחיים. הספר, מעט הכמות ורב האיכות, בו קובצו אמרותיהם החכמות של חכמי ישראל לדורותיהם. הרב זמיר כהן בסדרת הרצאות בהן הוא דולה ומלמד משנה אחר משנה, פרק אחר פרק, מתוך אוצר החוכמה היהודי. שלום וברכה, שוב אנחנו בפרקי אבות, ובעזרת השם נתקדם כמה משניות נוספות. נעבור למשנה השנייה. שמעון הצדיק היה משיירי כנסת הגדולה. הוא היה אומר, על שלושה דברים העולם עומד, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. שמעון הצדיק, שהיה משיירי כנסת הגדולה, כלומר מהשאריות, מאותם שנשארו לאחר שכנסת הגדולה נפטרו, הוא אמר את שלושת היסודות האלה, על שלושה דברים העולם עומד. מה הכוונה העולם עומד? כלומר, הזכות של העולם להתקיים מבחינה רוחנית, ובזכות שלושת הדברים האלה, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. בזכות זה העולם עומד. תורה זה לימוד התורה. עבודה, העבודה שהייתה בבית המקדש. לא כמו שיש החושבים שהעבודה כאן הכוונה לעבודת כפיים. פה הוא מדבר על הזכויות הרוחניות שמקיימות את כל הבריאה. ועל גמילות חסדים. נתינה והענקה. היום שאין עבודת הקורבנות בבית המקדש, כתוב ונשלמה פרים שפתנו. העבודה שיש לאדם היום, במקום עבודת הקורבנות בבית המקדש, זהו הדיבור, התפילה. כשאדם מתפלל לבורא עולם, הוא נקשר, הוא מתחבר לבורא עולם, ועל ידי כך גם מוריד שפע על הבריאה כולה. על שלושה דברים העולם עומד, על התורה, מה פירוש על התורה? לא עצם זה שיש ספר תורה בהיכל, אלא על לימוד התורה. כשאדם לוקח את התורה והוגה בה, יש פסוק שאומר, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. כותב רב חיים וולוז'ין, היה מקובל גדול, כותב בנפש החיים, הוא אומר, תדע שהדברים כפשוטה ממש. שאם העולם יהיה רגע אחד בלי דברי תורה, חוזר העולם לתוהו ובוהו. אף על פי שבמבט ראשון זה נראה מוזר. אם אני לא מדבר, ואף אחד בעולם לא ידבר דברי תורה, אז העולם חוזר לתוהו ובוהו? התשובה היא שכן. זה סוד טבע שקיים בבריאה. זה כמו שאדם שלא יודע מה זה חמצה, אני אומר לו, אתה רואה את הפיל הענק הזה? הפיל הזה, אם תחסום אותו, ובמשך 10 דקות הוא לא יקבל כמה ליטרים של חמצן, הוא ימות, יתפורר, יישאר שלד של עצמות. מי שומע דבר כזה אומר, זה לא הגיוני, איך יכול להיות דבר כזה? אם הוא לא יודע מה זה חמצן, זה נשמע לו לא הגיוני. אבל כל בר דעת שיודע שככה זה עובד, צריך חמצן. את החמצן אתה לא רואה אפילו, אבל זה מקור החיים, בלי זה אין קיום, הכל יתפורר. החמצן של הבריאה זה הדברי תורה שהאדם הוגה. לכן כתוב ששכרו של לומד התורה הוא שכר גדול. מכיוון שאם המציל נפש אחת כאילו הציל עולם מלא, אדם שמציל עולם מלא כמה שכר מגיע לו, יש גם מעשה כזה עם הגאון מבילנה, שעמד לכבודו של ילד, נער בסך הכל, בחור ישיבה, אחרי שהתגלה לו שבאמת היה זמן שבזכות הילד הזה העולם עמד זמן מועט. דבר מדהים ש... אותם שמכירים את המערכות הרוחניות של הבריאה, יודעים שכך זה עובד. ואדם לא יכול לומר, טוב, יש עכשיו אלפי לומדים, אז אני אלמד או לא אלמד, מה זה חשוב? זה כמו שנניח אם יש פרס ראשון של $1,000,000,000, כל אחד מוכן להיות בין 100 הזוכים הראשונים, בין 1,000 הזוכים הראשונים. כי כשמדובר ב$1,000,000,000, החלק שמגיע אליך, גם אם אתה אחד מתוך 1,000, זה סכום נכבד. כך קיום כל הבריאה, אפילו אם כל ישראל יעסקו בתורה בשעה אחת, עדיין השכר העצום והרב שמגיע לכל אדם על זכותו בהחזקת הבריאה, זה דבר גדול. אדם שיש בו אמונה יודע שזה כך, אלה פסוקים מפורשים, דברים שכתובים גם בתנ"ך וגם בפשט וגם בקבלה, שכך העולם בנוי. שכשאדם מדבר בדברי תורה, הוא פשוט מחיה את העולם כולו. זו הסיבה, אגב, שבחורי ישיבות יושבים ועוסקים בתורה, אף על פי שהתורה מחנכת את האדם לנתינה והענקה. אז איך אתה נותן לאחרים שיתגייסו
ואתה יושב בבית המדרש ועוסק בתורה. התשובה, כשגדולי הדור אומרים לבחורי ישיבות שבו לעסוק בתורה, זה מהסיבה הזו, שכמו שיש חיל רגלים, חיל תותחנים, חיל אספקה, יש כל מיני חילות, יש חיל אחד בעם ישראל שנקרא, אפשר לקרוא לו בעברית מודרנית, חיל האנרגיה הרוחנית. הוא זה שמספק את האנרגיה ואת הכוחות, הם יוצאים לשדה הקרב, ויש להם את השמירה ואת ההגנה. כמו שכתוב בזמן משה רבנו, שהוא שלח 1,000 למטה. על כל 1,000 שהיו יוצאים, כל שבט היה שולח 1,000 למלחמה, ו1,000 שישבו ויעסקו בתורה. כנגד כל אחד שהוא בשדה הקרב, אחד עוסק בתורה. זה העורף שלו, זה נותן לו את ההגנה. ומה כתוב באותה תקופה? ויספור משה את פקודי החיל, ולא נפקד ממנו איש. כל מטוסינו שבו בשלום. כשהיו חוזרים משדה הקרב, ואז הקרב לא היה כמו היום, אז היה עשרות אלפים, מאות אלפים, פנים מול פנים, עם חרבות ומגנים, כל מלחמה שהייתה מסתיימת, לפחות אלפים, אם לא עשרות אלפים או מאות אלפים, מוטלים הרוגים שם בשדה הקרב. ככה המלחמה הייתה מסתיימת, בלי זה אין קרב. אבל אצל עם ישראל באותה תקופה, ולא נפקד ממנו איש, אפילו אחד לא נפל. למה? כי יש עורף רוחני. זה דבר שגם מסביר את הנס הגדול של הקיום שלנו היום בארץ ישראל. למי שיצא לראות לאחרונה אטלס, יכול לראות את המפה של המזרח התיכון וכל הסביבה, אפריקה, אסיה. אפשר לראות שם את ישראל כל כך קטנה, מול גושי ענק של מצרים, סוריה, תימן, עיראק, ערב הסעודית, כל כך הרבה מדינות ענקיות מסביבנו, ועוד בתוכנו, בתוך המדינה הקטנה הזו, גם יש את אותם מחבלים שטובחים בעם ישראל. על פי ההיגיון, כשאתה רואה את ישראל שהיא כולה כמו שכונה, אין אפילו מקום בגלובוס לכתוב ישראל בתוך אחת המדינות היחידות ששמה כתוב בים, כי היא כל כך קטנה, אין מקום לכתוב בתוכה את המילה ישראל. על פי הטבע וההיגיון, היו אמורים למחוק את המדינה הזו. איך אפשר כזו קטנה מול כל הגושים האלה? כל בר דעת מבין שזה מעל הטבע. אין לזה הסבר טבעי. מלחמת ששת הימים. כולם נלחמו פיזית, מדינות ערב, אפילו מעיראק שלחו חיילים, כדי לעזור ולקחת חלק בכיבוש. 6 ימים. בתל אביב חפרו גנים ציבוריים שלמים, הכינו קברי אחים לפני המלחמה. כשידעו שעומדת לפרוץ מלחמה, היה ברור שלא יהיה זמן לקבור את ההרוגים. חפרו, הכינו. קידשו את הגנים הציבוריים, הרי בית קברות, לפני שקוברים, יש הלכות, צריך לקדש את המקום לשם בית קברות. לייחד אותו לשם בית קברות, יש נוסח מיוחד שצריך לומר. אז ייחדו גנים ציבוריים, עם סרטים מסביב, חפרו בפנים, והכינו קברי אחים. ועם ישראל, ברוך השם, חי וקיים. אין ספק שזה מעל הטבע. זה הכוח הרוחני של התורה, שם ברוך השם, הרבה תורה בעם ישראל. צריך עוד, אבל יש הרבה תורה בעם ישראל, וזה הכוח הרוחני שנותן חיזוק, כך על פי האמונה היהודית. עבוד התורה, על העבודה, זוהי עבודת הקורבנות, שהיום במקום עבודת הקורבנות יש לנו את התפילה, ועל גמילות חסדים, שזוהי הנתינה והענקה. גמילות חסדים זה לא רק צדקה. יש אדם שנותן צדקה, והוא מרגיש בזה יצאתי ידי חובה. אבל גמילות חסדים זה לא נגמר בכסף. גמילות חסדים זה בהענקות שונות שאדם יכול להעניק לאחרים. זה חיוך. אתה יוצא מהבית, פוגש שכן בחדר המדרגות, אתה מחייך אליו. ייתכן שהוא בדיוק כעת רב עם אשתו. ייתכן שהוא קיבל בשורה לא טובה באיזה מכתב. ואתה מחייך אליו ושואל לשלומו, פשוט הפכת בו רוח חיים. אין לך מושג מה אתה יכול לעשות לו באותה שעה. זה גם גמילות חסדים. יש אנשים שאין להם כסף. המצב הכלכלי שלו קשה, הוא נתמך על ידי אחרים. קשה לו מאוד לתמוך בכסף, בצדקה. האם זה אומר שהוא לא יכול לקיים את העולם על ידי גמילות חסדים? ודאי שהוא יכול. יכול ומצווה וראוי שיעשה כך. על ידי עידוד, על ידי התנדבות פיזית בגופו. יש היום הרבה אנשים שיוצאים לפנסיה ונשארים בבית ומשועממים ומתחילים לריב עם האישה. 60 שנה לא רבו, עכשיו מתחילים לריב. כי יצא לפנסיה. אבל אם הוא מנצל את הזמן, אין דבר כזה בטלה. אני בבית, אין דבר כזה בבית. לא צריך כסף, יש לי כסף. בסדר, יש לך כסף, אבל הוא יוצא לפעילות של התנדבות.
במקומות שונים, בתי חולים, בארגונים שונים, זה דבר גדול. אז הוא גם מכניס חיים לעצמו, אבל הוא גם תורם ונותן לאחרים. אלה גמילות חסדים. אדם יכול לנצל זמן שהוא יושב עם אחרים באירוע מסוים, יכול להשתמש בזמן הזה לסתם דברי הבל ודיבורים, ויכול לנצל את הזמן לעידוד, לתמיכה, לעזרה, ליצור דברים טובים, ליזום. כל זה בכלל גמילות חסדים. יש גמילות חסדים בגופו, יש בממונו, יש בדיבורו. כל פעילות שאדם עושה למען האחר, הוא גומל חסד, הוא נותן ומעניק. ואלה שלושת הדברים שבזכותם העולם עומד. בהמשך נראה שיש עוד שלושה דברים שעליהם העולם עומד, אבל שם מדברים על סדרי ההנהגה התקינה בעולם. מהם הדברים שמאפשרים לבני אדם להתקיים כראוי? כאן על שלושה דברים העולם עומד, הכוונה מבחינה רוחנית. מה הכוח הרוחני שנותן קיום לעולם? אז אלה הדברים, תורה, עבודה וגמילות חסדים. נעבור למשנה ג'. אנטיגנוס, איש סוחו, קיבל משמעון הצדיק. כלומר, הוא היה תלמידו של שמעון הצדיק, והוא היה מנהיג הדור שאחרי שמעון הצדיק. הוא היה אומר, מה פירוש הוא היה אומר? כלומר, הוא היה רגיל לומר. הפתגמים שהיו שגורים על לשונו, הרי הוא לימד תורה את כל ישראל, את כל התורה הוא העביר. אבל בדרכי ההנהגה, הפתגמים שהיו שגורים על לשונו בעיקר, שהיה אומר, רבותיי, שימו דגש על הדבר הזה, אלה הדברים האלה. אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס, אלא היוו כעבדים המשמשים את הרב שלא על מנת לקבל פרס, והיא מורה שמיים עליכם. אומר אנטיגנוס איש סוחו, כלומר הוא גר בעיר ששמה סוחו. הוא אומר כך, אף על פי שאתה יודע שעל כל מצווה יש שכר בחיי העולם הבא, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב. מה פירוש רב? רב בארמית זה שר. כמו שהתרגום מתרגם, רבת בחיה. על שר הטבחים מתרגם רבת בחיה. אל תהיו כעבדים המשמשים את השר, זה הרב, על מנת לקבל פרס. בדרך כלל, משרתים שעובדים באיזה מקום, מלצרים, כל מי שעובד באיזה מקום, בשביל מה הוא עובד? כי יש לו עכשיו נטייה גדולה לעשות חסד לאחרים? ייתכן, יש אנשים שגם נהנים מהנתינה, תוך כדי שהם מגישים. אבל העיקר, הוא רוצה משכורת. הוא רוצה את השכר. מה פירוש המילה פרס? היום משתמשים במילה פרס, אבל פרס זה משון פרוסה, הפרשה, שהנותן מפריש משלו ונותן לך. זה פירוש המילה פרס. על זה הוא אומר, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס. כשאדם עושה את התורה ואת המצוות, לא תהיה כל כוונתו, למה אני עושה? כדי לקבל שכר. כמו שלא ראוי שאדם ישמור תורה ומצוות רק מתוך שהוא אומר, אני עושה את זה כדי לא להיענש בעולם הבא. כתוב, עבדו את השם בשמחה. רצון השם שעבודת השם תהיה מתוך אהבה, מתוך שמחה. אבל גם כשעובד מתוך אהבה ושמחה, לא תהיה עיקר כוונתו לשכר. אף על פי שאתה יודע שאתה תקבל. אין ספק שתקבל. אבל האדם ירגיל את עצמו, יחנך את עצמו, שלא זאת תהיה המטרה. אלא היוו כעבדים המשמשים את הרב שלא על מנת לקבל פרס. כלומר, הוא עושה את הדברים כי זו נקודת האמת. יש בורא שברא אותי, ציווה אותי ואני עושה את הדברים. עכשיו אני יודע שכל מה שאני עושה, כל מה שהוא ציווה אותי, זה לטובתי. כל המצוות שאדם עושה, אלוקים לא צריך את האדם. אומר הזוהר שהקדוש ברוך הוא ברא בני אדם כדי שיהיה לו למי להטיב. כשהוא לבד אין לו למי להטיב. זוהי תכלית הבריאה כדי להטיב. אלא מה? הוא יצר את הבריאה בצורה כזו שההטבה תבוא תמורת עבודה ולא בתורת חסד. שהמקבל צדקה מתבייש. אדם שמקבל צדקה מתבייש. לכן הקדוש ברוך הוא סידר לאדם עבודה, שם את הנשמה הרוחנית בתוך גוף לתקופה, ואז האדם מתמודד עם יצרים וניסיונות, יש לו ספר הוראות, והוא מרוויח מהכל. הוא בונה בידיו, הוא הופך את עצמו לכלי, שכשאחר כך הוא דבק באלוקים, מקבל את העונג הרוחני הגבוה של הדבקות באלוקים. היצר הכי גדול שיש בעולם, תאוות המינים, שורשה בשאיפה של האדם להידבק באלוקים, שזה העונג הכי גדול שיש. רק תמיד לכל דבר רוחני יש השתלשלות גשמית שהיא עוצמתית לצד החיובי או לצד השלילי. לכן להקים בית בישראל זה שלמות של אדם. אדם שהוא לא נשוי הוא עדיין לא נקרא אדם על פי התורה. ברגע שהוא נושא אישה, מקבל את החצי השני שלו, מתאחד, הופך להיות אדם שלם. אבל זוהי אחדות שצריכה להיות בקדושה, בתארה. אחדות רוחנית בנוסף לאחדות הפיזית שזה רק ביטוי לאחדות הרוחנית. זוהי השלמות הגבוהה שאדם מגיע אליה. הוא מסיים, והיא מורה שמיים עליכם. אומר אנטיגנוס איש סוחו, אף על פי שאמרתי לעבוד את האלוקים
שלא על מנת לקבל פרס, אלא מתוך אהבה, אבל תמיד צריך שיהיה גם יראת שמיים. ואם מורה שמיים עליכם, שתהיה יראה. למה? אדם שיש בו רק אהבה, כתוב במדרש, האוהב פעמים שהוא מבעט. אם יש רק אהבת השם, אותו דבר גם בזוגיות. בכל יחסי אנוש, בן אדם לחברו, הורים ילדים, עובד מעביד, אם יש רק אהבה בלי יראה, כשיש רפיון באהבה, וזה קורה, יש רפיון באהבה, יש עליות ומורדות בחיים, האוהב פעמים שהוא מבעט, בועט. אבל כשיש יראה, היראה בולמת בזמנים שיש רפיון באהבה. לכן גם בזוגיות, טוב שיש יראה. יש יראה לבעל מאשתו, ויש יראה לאישה מבעלה. גם תראו המציאות, רוב הגברים לא מסוגלים להתחתן עם אישה שאין לו לבעל יראה ממנה. רוב הגברים כך. אם יש לו אישה, הוא מכיר אחת, שהיא כמו חמאה. מה שהוא אומר היא עושה. והיא לא מסוגלת להביע דעה. רק הוא. מה שאתה ומה שאתה. הוא לא מסוגל להתחתן עם אחת כזאת. הוא רוצה אחת שגם יודעת להגיד לא. אחת שגם יודעת לומר לו, פה אתה טועה, צריך לעשות כך. הוא צריך את היראה הזו. צריך אחת שיש לו גם יראה ממנה, ויודעת איפה לעצור אותו, ויודעת לעמוד על שלה. ולא רק שהוא אוהב. אהבה ויראה מתחברים יחד. לכן כשכותבים את המילה אהבה, ארבע אותיות, ומלמעלה את המילה יראה, וחותכים באמצע, במונח מלמעלה למטה, היוד רש של המילה יראה, האותיות האלה מתחברות עם האלף ה' של המילה אהבה, מקבלים מלמעלה למטה את המילה יראה. והאלף ה' של סוף המילה יראה, האותיות האלה מתחברות עם הבית ה' של סוף המילה אהבה, ואתה מקבל כאן אהבה. יראה, אהבה. גם מלמעלה, יראה, אהבה. לומר שזה מקשה אחת. שלמות של הנהגה בין האדם לבין הקדוש ברוך הוא, זה מצד אחד, ואהבת את השם אלוקיך, מצד שני, את השם אלוקיך תירא. גם כלפי הורים, כבד את אביך ואת אמך, זה עניין של אהבה. מצד שני, איש אמו ואביו תיראו. זוהי היראה. רק שם, מכיוון שיש שניים, אבא ואמא, במקום אחד מקדים הקדוש ברוך הוא את האב להם, כבד את אביך ואת אמך. ובמקום השני מקדים את האמא לאבא, איש אמו ואביו תיראו. למה? כתוב בגמרא במסכת קידושין דף למד, לומר שמכיוון שהאדם באופן טבעי מכבד את אמו יותר מאביו, היא מפנקת אותו, אז הוא יותר מכבד את האמא. לכן התורה מקדימה, כבד את אביך ואת אמך. תדע שגם אבא חשוב לא פחות לעניין הכבוד. ואילו לעניין יראה, הבן ירא מאביו. יש לו יראה טבעית. מעניין מאוד שהגמרא אומרת למה זה כך, מפני שמלמדו תורה. היום הרבה הורים טוענים, אין משמעת לילד. אתה רוצה משמעת, שב תלמד אותו, אל תסמוך רק על התלמוד תורה, איפה שהוא לומד שם בבית ספר התורני, לומד דברי תורה. תפוס יוזמה, גם אתה מדי פעם שב איתו, בשבתות לפחות, 5 דקות, 15 דקות, תלמד, תלמד אותו גם אתה תורה. עצם הלימוד תורה שהאב מלמד את הבן, זה משפיע על משמעת. הוא יודע, אבא צינור להעביר אליי את האור הרוחני של אלוקים, את התורה של אלוקים. זה עניין גם רוחני וגם טבעי שזה משפיע. אז שם אומרת הגמרא, שגלוי וידוע לפני הקדוש ברוך הוא, שהבן ירא מאביו מפני שמלמדו תורה. לכן לגבי היראה, הקדימה התורה ואמרה, איש אמו ואביו תיראו. לומר שהאם לא פחות מהאב לעניין היראה. נעבור למשנה ד'. יוסי בן יועזר איש צרדה, ויוסי בן יוחנן איש ירושלים, קיבלו מהם. מי זה מהם? מאנשי כנסת הגדולה. הם קיבלו מהדורות הקודמים, משמעון הצדיק, מאנטיגנוס איש סוחו, שמעון הצדיק היה משיירי כנסת הגדולה, ואנטיגנוס איש סוחו קיבל ממנו. יוסי בן יועזר איש צרדה, ויוסי בן יוחנן איש ירושלים, קיבלו מהם. כאן בעצם מתחילה תקופת הזוגות, שהאחד נשיא, והשני אב בית דין. אז יוסי בן יועזר, שמקורו בעיר צרדה, הוא היה נשיא ישראל ונשיא הסנהדרין. ויוסי בן יוחנן איש ירושלים, היה אב בית הדין. יוסי בן יועזר אומר, יהי ביתך בית ועד לחכמים, והווה מתאבק באפר רגליהם, והווה שותה בצמא את דבריהם. אומר יוסי בן יועזר, יהי ביתך בית ועד לחכמים. כלומר, אל תהפוך את ביתך למבצר כזה סגור, שרק אתה וכל ענייניך הגשמיים הם שפועלים בבית. אלא יהי ביתך בית ועד לחכמים. תמיד כששואלים, רוצים לארגן איזה שיעור תורה. מי מתנדב ששיעור תורה יהיה אצלו בבית? תכף תקפוץ. אצלי, יהי ביתך בית ועד לחכמים.
ככל שביתך הופך להיות מקום שמתוועדים בו החכמים, אתה גם מקבל לעצמך הרבה הערה. כשיש יורו תורה במקום אחר, לפעמים אתה הולך, לפעמים אתה לא הולך, אתה משתדל, אבל כשזה בבית שלך, באופן טבעי, יותר קל לך גם להשתתף יותר בשיעורים, להיות דבק בחכמים. לכן הוא אומר, והווה מתאבק באפר רגליהם. אז לא היה ריצוף. היו יושבים על הרצפה, והרב יושב, בדרך כלל היו מניחים לו איזה קרית או שטיח, אבל כל התלמידים שיושבים לפניו, הם מצוי מאוד שיושבים על גבי הקרקע. כמו שהגמרא מספרת, שכשרב הונה היה מסיים את השיעור, היו במרחק של קילומטרים יודעים שהוא סיים את השיעור. כי אצלו בישיבה למדו אלפי תלמידים והיו אמוראים. כלומר, הוא אומר בקול לאחד והוא אומר בקול רם וזה עובר אחרי כמה שורות ויש עוד אחד שם שמעביר הלאה וכן הלאה. כך היה השיעור מתנהל. כשהיו מסיימים את השיעור, היו קמים התלמידים, מנערים את הגלימות שלהם וניעור של אלפי גלימות מאבק היה יוצר ענן אבק שמתרומם למעלה. נשותיהם של כל התלמידים היו יודעות ממרחק של קילומטרים. עכשיו השיעור הסתיים, אפשר לחמם את האוכל. לפי ענן האבק שהיה עולה למעלה. והווה מתאבק באפר רגליהם. כשהיו יושבים כך ליד רגלי הרב שהיה מוסר את השיעור, אז זה כמו שהוא מתאבק באפר של רגליו של אותו הרב. והווה שותה בצמא את דבריהם. אדם יכול לשבת בשיעור ולשמוע. יש לו עוד דברים לחשוב. מה אני עושה אחרי השיעור? צריך לסדר ככה, צריך לעשות כך. רגע, מה הרב אומר? בוא נשמע, זה באמת רעיון יפה. נמשיך הלאה. מה? עובר מנושא לנושא, הצליח כבר לסדר את כל העניינים שלו. תוך כדי השיעור. זה לא נקרא שהוא שותה בצמא את דברי הרב. הווה שותה בצמא את דבריהם של החכמים, זה כמו אדם שהוא מגיע עייף מהמדבר, וצמא, לא שתה הרבה זמן. כשמגישים לו מים, באיזו תשוקה הוא פונה למים האלה. איך הוא שותה את המים האלה מתוך צמאון? הוא מרגיש, זה עכשיו נותן לי חיים. כך כשאדם נדבק לחכמים ושומע את ההדרכה הנכונה, אז הוא נהיה מסודר כל החיים שלו, אבל זה רק על ידי שהוא שותה בצמא את דבריהם, הוא גם הופך להיות בעצמו מרומם. נעבור למשנה ה'. יוסף בן יוחנן, איש ירושלים, אומר, יהי ביתך פתוח לרווחה, ויהיו עניים בני ביתך, ואל תרבה שיחה עם האישה. באשתו אמרו, קל וחומר באשת חברו. מכאן אמרו חכמים, כל זמן שאדם מרבה שיחה עם האישה, גורם רעה לעצמו, ובוטל מדברי תורה, וסופו יורש גהינום. זו משנה שהרבה טעו בהבנתה, וחשוב להבהיר את הדברים. ראשית אומר יוסף בן יוחנן, הרי יוסף בן יועזר, חברו, שהוא היה נשיא ישראל, הוא דיבר שביתך יהיה בית ועד לחכמים, והווה מתאבק באפר רגליהם, והווה שותה בצמא את דבריהם. הוא בא מההיבט של הבנייה הרוחנית שלך. יוסף בן יוחנן, איש ירושלים, אומר, יהי ביתך פתוח לרווחה. כלומר, שאנשים ירגישו נוח, רעבים, צמאים. היום לא כל כך מצוי שעניים מסתובבים ברחובות ופונים לבתים לאכול. אז היום זה ענייני צדקה, חסד, נתינה, אבל שאדם יהיה פתוח לעזור לאחרים. בזמנם היה יותר מצוי שעניים באים לאכול בבית. ויהיו עניים בני ביתך. אבל גם היום יש מצבים כאלה. סיפרה לי אישה צעירה שהתאלמנה מבעלה. היא, כשבעלה היה חי, אולי עם שלושה ילדים, ילד רביעי, היא רצתה להפיל, ובעלה שעמד בכל תוקף שלא תפיל, הוא בעצם הציל את העובר, ואחר כך הוא חלה ונפטר, בגיל צעיר. והיא עצמה מודה לאלוקים כל רגע ורגע על הילד הזה שהוא נותן לה נחמה היום, שבלעדיו לא היו לה חיים, כך היא מגדירה. וכמה היא שמחה מבעלה שעמד על כך. היא פגשה מישהי שביקשה להפיל את עוברה, כי היא לא יודעת איך לגדל אותו, היא לבד וכו'. אז היא אמרה לה, בואי תגורי אצלי בבית. תוך כדי שיחה הביאה אותה אליה הביתה, והיא בימים האלה ממש. היא אצלה בבית והיא עוזרת לה, מבחינה שיהיה לה איפה לישון ולאכול. זה גם מבחינה של ויהיו עניים בני ביתך. כלומר, גם היום, אף על פי שלא מצוי, שאדם יפגוש עני ברחוב שאין לו מה לאכול, ואומר לו, בוא תאכל אצלי בבית. וזה גם לא פשוט. לעתים האדם יכול להכניס הביתה אדם שהוא מסוכן ובעייתי מבחינת סמים ויכול להתנחל אצלו בבית ולהזיק לבני משפחתו. אז כמובן צריך שיקול דעת. גם בנתינה צריך לדעת את שיקול הדעת, כמו שנראה בהמשך שהמשנה אומרת, איזוהי דרך ישרה שיעבור לו האדם, כל שהיא תפארת לעושה ותפארת לא מן האדם. שיהיה טוב לך וטוב לאחרים. שיהיה רק טוב לאחרים ואתה ניזוק זה לא טוב. צריך לדעת לשלב את הדברים, חסד וגבורה יחד, זוהי משנה בהמשך, אז מגיעים לתפארת, שזוהי המידה הממוצעת.
אבל גם היום אפשר על ידי שיקול דעת, יש מצבים שונים שממש יהיה את הבחינה הזו של ויהיו עניים בני ביתך. ואל תרבה שיחה עם האישה. כאן, מה פירוש אל תרבה שיחה? לא כתוב כאן אל תדבר עם האישה. באשתו אמרו קל וחומר באשת חברו, אל תדבר עם אשתך. חלילה, אדרבה, התורה מחנכת את האדם שיהיה קשוב לאשתו. בהרצאה על זוגיות דיברנו בהרחבה, שהאישה קיבלה את כוח הדיבור יותר מהגבר, מכיוון שהיא בעיקר נמצאת עם הילדים, ובחינוך ילדים צריך הרבה דיבור. אז היא קיבלה את כוח הדיבור. תפקידו של הגבר לשמש בין השאר אוזן קשבת לאישה, להקשיב ולשמוע ולדבר ולשוחח, ושהיא תרגיש טוב, אם הוא לא ידבר איתה, יתחפש כתובת אחרת. שזה עלול להגיע למצבים חמורים. ודאי שהוא צריך לדבר איתה. לכן לא כתוב כאן, אל תדבר עם אשתך. שיחה בלשון חזל, תמיד צריך לדעת את העברית של לשון חזל. שיחה בלשון חזל זוהי שיחה בטלה. כלומר, דברי הבל, שנגררים מתוכה ללשון הרע ורחילות, וכל מיני דיבורים שהם רק מזיקים לאדם. אז זה אומר, אל תרבה שיחה עם האישה. אל תרבה בשיחה בטלה עם אשתך, דברים שאתה, אפילו עם אשתך, באשתו אמרו, קל וחומר באשת חברו, שמה לך ולה. אפילו באשתך. תדבר איתה בדברים ענייניים, דברים שיש בהם תועלת, דברים שיוצא מהם משהו, אבל לא דברים שגוררים אותך ללשון הרע ורחילות. לכן כתוב, מכאן אמרו חכמים, כל זמן שאדם מרבה שיחה עם האישה, גורם רעה לעצמו. הוא בוטל מדברי תורה, וסופו יורש גיהינום. כי יש באמת נשים שכל עניינם לדבר דברים שליליים על אחרים. בפרט אם היא משועממת, כל היום בבית לבד, אין לה מה לעשות. ומחכה שבעלה יחזור מהעבודה, ובינתיים צוברת בתוכה מטען של סיפורים על כל הקלקולים שיש בשכונה, ועל כל השכנות. ורק הוא נכנס, מתחילה לרחל ולספר וכו'. ומתחילה גם לגרום לו סכסוכים בינו לבין אחרים. שאחותך אמרה ככה, ודודה שלך, ואימא שלך, והיא אמרה לך, וזאת קיללה אותך, וככה. ויוצר מזה כל מיני נזקים, זה סופו יורש גיהינום. כמו שכתוב בפסוק, חכמות נשים בנתה ביתה, ואיוולת בידיה תהרסנה. את זה אמר שלמה המלך, החכם מכל אדם. אומרת הגמרא ששלמה התכוון לנשים מסוימות שהן הדוגמה לכל הנשים האחרות. יש אישה שחכמות נשים בנתה ביתה, החוכמה שלה בנתה את ביתה. זו אשתו של און בן פלט, שידעה איך לפנות לבעלה ומנעה אותו מהמחלוקת עם משה, בלי לתת לו תחושה שהיא עכשיו מכתיבה לו ומנהלת לו את החיים. נבטה אותו, שם הגמרא מספרת איך היא נבטה אותו. ואילו אשתו של קורח, זו האיוולת שהרסה בידיים את ביתה. היא זו שחיממה את בעלה והסיתה אותו. מה פתאום משה מינה את אחיו לכהן גדול? את אהרון, אתה צריך להיות הכהן הגדול, אתה בן דוד יותר גדול, מגיע לך, אתה ואתה ואתה, וכך ניפחה את האגו שלו ואת כל השאיפות הרעות שיש באדם, ויצרו למחלוקת. ובעקבות זה נבלה קורח וכל עדתו באדמה. לכן כתוב שאדם צריך גם לדעת, כשרואה ששיחה הולכת לדברים לא טובים, יעצור ויבלום. כמובן שגם מבחינת הביטול תורה שמוזכר כאן, גם בזה צריך לתת את הדעת, אפילו שיחה שאין בה דבר עבירה. אין בה איסור, אבל, והוא אוהב את אשתו, ויושב איתה שעות על גבי שעות לפטפט, ומרוב האהבה לא הולך לשיעורי תורה, ולא, לכן, יש בעלים שמתלוננים שיש לו אישה רעה, שהוא סובל ממנה הרבה. טוב, תשתדל לתקן מה שאתה יכול, אבל תסתכל גם על הצדדים החיוביים שבזה, שאתה יכול יותר לנצל את הזמן לדברים טובים וכן הלאה, לא כמו אותם שמרוב שקשורים לנשותיהם יותר מדי, אז כבר את כל כולם נותנים לאישה ומפסידים את המעלות הרוחניות שהם בעצמם יכולים להשיג. תמיד צריך לדעת את האיזון הנכון בין זה לבין זה. לשבת, לדבר, לשוחח, שתהיה אווירה טובה, אבל גם תבנה את העולם הרוחני שלך.